ימי השופטים, ויעשו בני ישראל את הרע בעיני אדוני, ויעבדו את הבעלים. ויתן אדוני את ישראל ביד מלך כנען וסיסרא, ויקראו בני ישראל אל אדוני. ודבורה אישה נביאה, והיא שופטה את ישראל, והיא יושבת תחת עץ בהר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. ותקרא דבורה לברק, ותאמר אליו, אדוני אלוהי ישראל ציווה אותך, לך, כי אתן את סיסרא בידך. ויאמר אליה ברק, אם תלכי עמי, והלכתי, ואם לא תלכי עמי, לא אלך. ותאמר דבורה, אלך עמך, כי ביד אישה ייתן אדוני את סיסרא. ויעל ברק, ותעל עמו דבורה. ותאמר דבורה אל ברק, קום, כי זה היום אשר נתן אדוני את סיסרא בידך. הלא אדוני יצא לפניך? וירד ברק, ועשרת אלפים איש אחריו. ויתן אדוני את סיסרא ואת כל המחנה ביד ברק. ויפול כל מחנה סיסרא לפי חרב. וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל. ותאמר יעל אליו, בוא האוהלה אדוני. ויבוא סיסרא האוהלה. ותיקח יעל את יתד האוהל בידה. ותשם את היתד בראש סיסרא, וימות האיש. ותשר דבורה שיר לאדוני אלוהי ישראל, כי נתן את סיסרא ביד אישה.